ליינאוט עם דור דקל. הדי-ג'ייס והמפיקים הגדולים בוחרים את נבחרי השנה שלהם. ועכשיו, יוסטון פרוג'קט. שלום לכל מאזיני ליינאוט, אני ערן ברנע. ואני מורן קריב, וביחד אנחנו יוסטון פרוג'קט. והשנה אנחנו בחרנו מתוך המון רגעים גדולים שהיה לנו את בחירתנו בתור מופע חימום של ריאנה בפלומפילד לפני קרוב ל-20 אלף איש. אתה יודע שקשקשנו קצת עם הגברת מאחורי הקלעים. זכינו לראות ככה את כל ההופעה בקדימון מאוד מאוד אישי וישיר לפני כל הקהל. הופעה של כל הבאלנס. מי הוא די-ג'יי מפיק השנה שלך? די-ג'יי ומפיק השנה שלנו דד מאוס. עשה השנה הרבה ריליסים מעניינים, הרבה הפקות מעניינות, ושיחק אותה בגדול. מה עוד רקע שנה שלך? רקע שנה שלנו, שבתנו היי היי של דניס פרר, שבתנתי עשה איזשהו... הספיק איזה סאונד חדש מבחינתנו השנה, ובכלל דניס פרר נתן כמה קטעים מעולים, ומבחינתנו באמת רקע שנה, וכשאתה מהפך. מה הוא רימיקס השנה שלך? רמיקס השנה שלנו בעצם הקטע של אריק מורילו, Live Your Life, שבעצם די-ג'יי צ'אקי עשה לו רמיקס מאוד מאוד מעניין, השתמשנו בו בכמה מסיבות שלנו לאחרונה ו... שבר אותו מקום לחתיכות. מי הוא האומן הישראלי שאתה רוצה לפרגן לו השנה? הדי-ג'יי והיותר ישראלי שבחרנו לפרגן לו השנה הוא תומר ג'י, שמצליח בארץ, ביוון, בחול, בצרפת, עושה עבודה, נתן עבודה מעולה. ואנחנו צריכים לפגן ומאחלים לו שנה פוריה, ואנחנו יכולים בהתאמות זאת לספר גם על שיתוף פעולה שקורה בעצם יחד עם תומר על טרק חדש לנו. מורן, אתה יכול להרחיב טיפה? כן, יש לנו משהו הפתעה שעומדת לצאת ב-2011, גרסה של יוסטון פרוג'קט, השיר המוכר של בוב מרלי, Is This Love, סאונד קייצי וחדש שלא כל כך שמעתם עצמי אצלנו, אבל משהו מאוד מפתיע ומעניין. ליינאוט עם דור דקל. ספיישל המיטב של 2010.